אז ערב טוב למורן חביב. ערב טוב לבן, מה שלומך? תודה רבה שהצטרפת אלינו הערב. בשמחה רבה, תודה שהזמנת אותי. אז אולי תוכלי לספר לנו בכמה מילים מה את עושה, איפה את עובדת? אז אני עובדת במייקרוסופט בארבע שנים האחרונות במשרד ה-CTO, ובעצם אני עושה תפקיד שהוא די תפקיד חלומות. המון המון שנים התעסקתי בפרודקט סטרטג'י, בלהסתכל קדימה, אבל גם באמת להוביל מוצרים גדולים להרבה מאוד לקוחות ועם רווחים מאוד גדולים. והיום אני עושה תפקיד שהוא תפקיד מאוד מעניין, הוא נקרא Strategic Innovation, שזה פשוט להסתכל ולנסות למצוא את ה-Growth Engines הבאים של מייקרוסופט, איזה מוצרים חדשים יכולים להיות מעניינים, איפה בעצם תבוא הגדילה הבאה של מייקרוסופט, איפה ישראל נכנסת בתוך הדבר הזה, ואז המטרה היא ברגע שמסמנים כזה דבר, זה לגרום לו לקרות, ויכול לגרום לו לקרות בהינתן זה שמה שיוצרים אינקובציה, שזה כמו לייצר סטארט-אפ קטן בתוך החברה, זה יכול... ואז אנחנו עושים אקסיט בזה שאנחנו בעצם נותנים את זה לקבוצת מוצר שהם ימשיכו לפתח את זה והם משקיעים בזה. זה יכול להיות בפרטנרשיפ מאוד, עם סטארט-אפ מאוד מעניין או עם טכנולוגיה מאוד מעניינת. זה יכול להיות קנייה של רכישה של סטארט-אפ, באמת כאילו השמיים, זאת אומרת, הכל פתוח. זהו, זה מאוד מעניין לי. אז אם היית יכולה לשים את האצבע על הדבר האחד שאת אוהבת בעבודה שלך, מה הוא היה? זה הרוחב והעצמאות, סליחה, אחד זה הרוחב, זה להסתכל בכל מקום ולנסות למצוא את ההזדמנות הזאת, and to craft it, כן? כמו שאמרת, יש לך ניסיון באמת ארוך שנים בתעשייה. אם את מחברת את הנקודות אחורה, מה עשית שהוביל אותך למקום שאת נמצאת בו היום? אני חושבת שבעיקר שני דברים, אחד זה שהקשבתי לעצמי, מה מעניין אותי, מה אני רוצה, מה עושה לי טוב, מה נכון לי, הקריירה שלי היא מאוד מאוד מגוונת, אני לא חושבת שאפילו יש לנו את הזמן לעבוד על זה, לדבר על כל זה, אבל אני כן אגיד שעברתי גם מניהול של 30 אנשים וקבוצות מאוד גדולות, זה נקרא בעצם individual contributors, זה מישהו שבעצם רץ לבד ועובד עם ויטימס, עברתי מפיתוח לפרודקט, זאת אומרת, עברתי באמת מכל כך הרבה דברים, עברתי מעולם דרך אגב ההייטק, הלכתי, נסעתי לניו יורק ללמוד עוצרות, עבדתי ב-Meet to Upscale Gallery בצ'לסי, זאת אומרת, ממש כל פעם, זה לא שישר, כי גם, תראו, תמיד, אני חושבת שזה הצעה בכלל מאוד חשובה לחיים, תמיד יש איזה רגע כזה שנורא בא מלא דברים, ויש הרבה ערך שמגיע מתוך היכרות, ומתוך כן, מתוך ידיעה ולרדת לעומק של דברים, ועם זאת, צריך להיות נורא קשוב, בסוף מה עושה לך טוב, גם אם אתה יכול להיות, השקעת הרבה בלהיות מנהל, וזה נראה שהדבר הבא זה להיות מנהל של עוד יותר אנשים, אבל יכול להיות שאתה יותר נהנה מהחלק המקצועי, וכשמנהלים 100 איש זה כבר, אתה מתעסק בניהול. יכול להיות שזה נורא מגניב אותך מחשבים וכאלה, אבל הפיתוח עצמו, אבל לשבת מול המחשב זה לא זה. אז יוצאים ומחפשים. אז אני חושבת שזה פשוט המקום הזה של להקשיב לעצמך, וכל פעם לנסות להבין מה באמת, מה טוב לך שם ומה לא טוב, ואיך ממשיכים משם. אז אם אני לא טועה, בתחילת דרכך למדת מדעי המחשב, כמו לבסטה. נכון. ואז אחר כך עבדת כמה שנים בפיתוח תוכנה. נכון. יותר אחרי פעם להתגעגע לזה? לא כל כך בלעבוד בפיתוח תוכנה, אבל אני קצת איבדתי את הקטע הזה של לתפוס את המחשב ולהיות מסוגל עכשיו להתמת לך איזה משהו, או להכין לך, או לייצר לך איזה משהו, ולזה אני מתגעגעת. זאת אומרת, יש הרבה רגעים שאני אומרת, נו, אם רק היה לי עכשיו את ה... עוד פעם, אתה לפתוח בקלות את הוויז'ואל, כאילו, ופשוט לכתוב עכשיו ב-C-Sharp ולקמפל את זה ולהוציא, זה היה פותר לי כל כך הרבה בעיות. אז אני, כל מי שיש לו את הסקיל הזה, אני ממש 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 begging you, תמשיכו מדי פעם לעשות את זה, כי כשמאבדים את זה, זה גם נורא קשה לחזור לזה פתאום.
ולא שאפשר, אפשר, אבל צריך את הזמן וצריך רגע פתאום ל... ויש בזה קסם, יש בזה קסם בלפתוח משהו, לייצר משהו ולהשתמש בו. איך את נשארת ממוקדת מטרה במהלך פרויקט? אוקיי. יש כמה דברים. אחד, אני בדרך כלל בלוח הזה שיש בחדר, כותבת לה, תמיד אנשים יש כזה, יש להם את הדו-ליסט וכאלה, וגם לי יש, אבל דווקא מאוד מאוד בגדול, זה את המטרה. לא, ולא את המטרה לשבוע הקרוב, ולא את של השבוע הקרוב, כאילו לאן בסוף הדבר, לאן אני מנסה להגיע. אני חושבת שזה שרואים את זה מול העיניים כל הזמן, זה מין תזכורת כזאת כל הזמן, של כאילו, לשם לשם הולכים. זה גם... כשפתאום מתלבטים על מה לעשות, או שפתאום מתלבטים איפה להתפקס, כמו שאתה אומר, או משהו כזה, פתאום מסתכלים על זה, ואז הרבה יותר קל כאילו להחליט. הדבר השני זה, באמת המון פעמים כן לצאת רגע ליום יום ולעשות, אבל בסוף כל יום ובתחילת כל יום, להתפקס רגע. למה אני עושה את זה? זה סדר היום שבאמת בשביל, זה בסדר היום שהכי טוב משרת את מה שאני, את המטרה שאני מדברת עליו. ושוב, אני מדברת על מטרות יותר ארוכות טווח. כי כשמסתכלים על מטרות קצרות טווח, נורא קל ללכת שם באיזשהו סחרור כזה. ואז לפעמים מגלים שבכלל כל הסחרור הזה לא הביא אותך למטרה, הוא ממש הזיז אותך אפילו מהמטרה. זה אלה העצות שלי. מורן, במשך שנים רבות את מנטורית של הרבה סטארט-אפים ומיזמים חדשים. את חושבת שיש איזשהו מכנה משותף למיזם מצליח? קודם כל, פאונדר או פאונדרים שמאמינים בזה עד בלי די ועם חדורי מטרה. ודבר שני, זה באמת הסתכלות אינסופית וסיזיפית על מה הלקוחות שלך רוצים ומה הסטייק הולדרים שלך רוצים. כשאני אומרת סטייק הולדרים, כי הרבה פעמים יש בתוך מוצר, זאת אומרת, זה גם את הלקוחות שלך, אבל לפעמים מישהו אחר משלם, נכון? זאת אומרת, אתה יכול לספק למישהו מוצר מסוים, אבל מישהו אחר משלם בשביל המוצר, זה כלומר. הסטייק הולדרים זה בעצם כל האנשים שבזכותם המוצר שלך יהיה קיים. כל הזמן להסתכל על זה, וכל הזמן לשנות בהתאם לזה, וכל הזמן להתאים לזה. זה שני הדברים שהם... יש עוד המון דברים, וכמובן, ורעיון, ושוק, אבל בתכלס, זה שני הדברים הכי חשובים. מעולה. ויש... יש לך אולי איזושהי כמה שאלות שיזם צריך לשאול את עצמו לפני שהוא יוצא לדרך עם רעיון חדש? איזשהו צ'קליסט ששווה לעבור עליו רגע לפני ש... כן, אז אני אגיד את זה, אחד, אני באמת חושבת שקודם כל זה לראות שהוא מאמין ברעיון הזה, דבר ראשון, כי יהיו בדרך המון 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 אנשים שיגידו לו, זה לא יעבוד, ויהיו המון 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 רגעים שזה באמת גם לא יעבוד. אבל, ואני בכוונה אומרת את זה, זאת אומרת, יש פה איזה מין איזון כזה של מצד אחד להגיד, האם אני באמת מאמין, אני חושב שזה פותר, זה באמת פותר ניד אמיתי וצורך אמיתי אצל איזשהו קהל יד, אוקיי? עוד חלק מאוד חשוב. לפעמים אנשים פותחים איזשהו צורך מאוד אמיתי שאף אחד לא מוכן לשלם עליו. אז צורך אמיתי, קהל יד, מישהו גם מוכן לשלם על זה, או אני מבין מאיפה לפחות יגיע הכסף לדבר הזה. שזה הדברים הקלים, והדבר השני זה עם מי אני יוצא לדרך. עם מי אני יוצא לדרך, ואם זה אנשים שאני מוכן לעבור איתם עכשיו לונה פארק אחד גדול. גם בירידות וגם בעליות. כי הרבה פעמים גם ראיתי רעיונות מדהימים ומוצרים מדהימים, שפשוט לא... זה לא עבד בגלל הצוות. יש איזשהו... פרויקט מעניין שעבדת איתו, איזשהו סטארט-אפ מעניין שעבדת איתו, שהיה לך חוויה מיוחדת איתו, הרגע שהוא היה סופר מיוחד ומשמעותי? וואו, עבדתי עם כמה וכמה סטארט-אפים מאוד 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 מעניינים. קשה לי מאוד לבחור אחד. יש בארץ סטארט-אפים ממש מדליקים, ואנשים שבאמת מנסים לשנות. זה מגיע מ... עבדתי עם סטארט-אפ שנקרא טריגו ויז'ן,
שהם בעצם מנסים, לא מנסים, הם כבר עושים, יש משהו שנקרא Amazon Go, שזה בעצם חנות שבה אתה נכנס ויש seamless checkout, והם עושים את זה בחנויות יותר גדולות, בצורה הרבה הרבה יותר זולה ממה שאמזון עושים, ובעצם מוכרים את זה לכל המתחרים של אמזון, ובאמת יצאו, אני זוכרת שפגשתי אותם בתחילת הדרך, וזה היה כזה, זה היה נראה שהם מאוד מאמינים שהם יכולים לעשות את זה, אבל אני ראיתי לפני זה כל כך הרבה צוותים גדולים שניסו לפתור את זה ולא הצליחו, שכאילו הסתכלתי ואמרתי מה, אמרתי טוב בסדר, כבר ראיתי כאילו את הדוד גוליאט הזה קורה מלא פעמים, אז נראה. והיום הם נמצאים במקום באמת מדהים, גם עם המון ריטיילרים הכי גדולים בעולם שעומדים בתור כדי לעבוד איתם, הם כל הזמן ממציאים והם כל הזמן משנים והם כל הזמן דוחפים, כאילו לא הולך להם, זאת אומרת, הם צריכים, לא יודעת, קו רשת יותר גדול, אז הם הולכים לחפש את ה-5G, הם כל פעם דוחפים עוד ועוד ועוד את הטכנולוגיה, ועוד ועוד את מה שמציעים להם. לי זה מאוד מאוד מעניין להסתכל, וכמובן לחוות איתם חלק מהדבר הזה. סטארט-אפ אחר, זה סטארט-אפ שקוראים לו אקספלוריום, זה סטארט-אפ שבעיניי פותר, מה שהוא עושה הוא, מי שעובד היום ב-AI, במיוחד במשין לרנינג, צריך בעצם דאטה. והיום אתה הולך ואתה קונה הרבה פעמים, קונה דאטה או מוריד דאטה, ואז צריך להתאים אותו לעוד דאטה, ויש עם זה המון המון בעיה, וזה גם לוקח המון זמן. זה בשביל הדאטה סיינטיסט שמקשיבים לתוך הזה, לתוך הדבר הזה. וזה מאוד לא יעיל. זאת אומרת, כל דאטה סט לוקח איזה 4 חודשים עד שמבינים אם הוא עוזר, ואז גם מוצאת מלא קצב ומלא זמן, ואז גילית שזה לא עוזר. ומה שהם עושים הם בעצם בדקות מוצאים לך את הדאטה סט הנכון, שמתאים לך, הם מראים לך בכמה הוא מתאים לך, הם מראים לך בכמה הוא ישפר את המודל שלך, הם פתחו שוק חדש, לא אין שוק כזה, זאת אומרת, כשאתה מחפש ואתה עושה, לא יודעת מה, ML models, או data set model for ML, או משהו כזה, market, הם לא נמצאים שם, הם ממש שינו את כל השיטה של איך לחשוב על הדברים האלה, אני עבדתי איתם באמת בשיתוף פעולה עם מייקרוסופט, וזה נורא כיף לראות איך שמישהו פיצח, ואתה גם רואה שברגע שהם פיצחו את זה, יש להם לקוחות שעומדים בתור, יש להם data providers שעומדים בתור, כאילו ממש, זה לוקח זמן, כן? אבל אני חושבת שלקח להם איזה שנה וחצי כאילו למצוא את הנקודה, וברגע שהם מצאו את הנקודה, פשוט המשפך נפתח, וזה מאוד מרגש לראות את זה. לא פעם אנחנו שומעים שישראל היא הסטארט-אפ ניישן. יש לדעתך איזשהו אקס פקטור פה בישראל? משהו שמייחד אותנו? אני חושבת שבעיקר, תראה, יש לזה כמובן את השם הזה של החוצפה והזה, ואתה יודעת, אז אני לא רוצה להגיד את מה שכולם אומרים, למרות שאני חושבת שיש בזה משהו. אני דווקא חושבת שהאקס פקטור הוא מגיע מתוך החוסר היררכיות. זאת אומרת, כשאתה מגיע, בטח שעבדתי, אני עובדת היום בקורפורט אמריקאי, וגם לפני זה עבדתי בקורפורט אמריקאי, בעצם עבדתי גם בסטארט-אפים וגם בקורפורט אמריקאים גדולים, לפני זה גם עבדתי ב-NBC, ועם זה שאנשים שם מאוד פתוחים ומאוד חכמים, ועדיין יש מאוד את העניין ההיררכי, כן? זאת אומרת, מה אני יכול להגיד למנהל שלי, מה אני לא יכול להגיד למנהל, על מה אני יכול להתווכח, על מה אני לא יכול. ישראלים הם די קאבויים. הם כאילו, אני זוכרת את הישיבה הראשונה של דלבר, שנקנתה על ידי סירס, זה היה סטארט-אפ של 12 אנשים, אני בדיוק הצטרפתי עם יושב ראש סירס, בסדר? בן אדם שהוא בין 400 עשירי תבל, כל סירס פחות, חצי מסירס זה שלו, כאילו באמת בן אדם, ואנחנו יושבים שם ומתווכחים איתו, בסדר? ישבנו שתי פריקה בויים, פשוט התווכחנו איתו אם הוא מבין או לא מבין בכל מיני דברים שכאילו אנחנו זה. עכשיו, זה לא בטוח היה הדבר הכי חכם, כי בסופו של דבר גם לקח בטח שנתיים עד שלמדנו לעבוד ביחד, והוא כמובן היה מאוד מתוסכל, וגם באיזשהו שלב, בסדר? זה לא שאני אומרת שנססורלי זה היה הדבר הכי נכון, אבל זה כן עוזר בהמי מקומות, בטח כשאתה סטארט-אפ, אוקיי? זאת אומרת, כשאתה סטארט-אפ, אתה חייב לראות לכל הכיוונים, בלי לחשוב עכשיו מי היררכיה ומי זה, ואם אני יכול לפנות ל-CEO או לא יכול לפנות. שמעתי איזה מישהי שסיפרה ש... היא פתאום הבינה שהיא צריכה שביל גייטס יגיד למישהו משהו, היא פשוט לקחה
קרנטה כרטיס טיסה היא שמה שהוא נמצא באיזשהו, באיזושהי התרמה למשהו בסיאטל, קרנטה כרטיס טיסה, הגיעה להתרמה הזאת, היא פשוט ניגשה עליו לשולחן, אמרה לו, תשמע, כאילו, בוא נדבר. אני לא אוכל לדמיין הרבה אמריקאים שעושים את זה, אני לא, כמובן לא רוצה להכליל את הדתה, אבל זה משהו מאוד מאוד ישראלי, וזה האקס פקטור מבחינתי. יש איזשהו טיפ שסטודנטים שיוצאים מעולם האקדמיה לעולם העבודה, משהו שהם צריכים לדעת, כמו שבצעד הזה? קודם כל שזה עולם אחר לגמרי, ושצריך לתת לזה את הזמן. זאת אומרת, אני זוכרת את עצמי מגיעה כסטודנטית, ואני רואה גם לפעמים סטודנטים אצלנו, הם מגיעים ופתאום הם בשוק. זה משהו ממש אחר, כמה שזה נראה, אתה אומר, כמה כבר זה יכול להיות אחר? שם פיתחתי פה, אני מפתח, שפה עשיתי ככה, זה אחר, זה באמת, זה כל כך אחר וכל כך ממובנים. תחשבו כאילו אפילו הרבה פעמים על המעבר מנגיד בית ספר לצבא. בסדר, לא שאני אומרת שזה מקביל, שכאילו עבודה מקבילה לצבא, אלא במובן הזה שזה פתאום משהו אחר לחלוטין, שלא היה לך שום... אז אותו דבר, או מגן ילדים, עכשיו הבת שלי עוברת מגן, עברה למגן ילדים לכיתה א', היא קודם אומרת, אבל למה בצד? אבל אני לא מבינה, כאילו. אז זה אותו דבר. ולוקח זמן להבין את זה, וכאילו בהתחלה יש שם, אני שומעת המון אנשים שאומרים, אבל זה לא מה שציפיתי, ואני רוצה להחליף את המקצוע, וכל מיני כאלה. תנו לעצמכם רגע שנה. רק שנייה להבין את המערכת, נתתם לעצמכם 3 שנים קשות, באוניברסיטה או 4 שנים חלק מכם, השקעתם, אז גם היו רגעים מאוד קשים, אז תעשו את אותו דבר רגע, קחו שנה, תשקיעו, תבינו רגע לאן נכנסתם, תבינו מה עשיתם, איך זה עובד הדבר הזה, ודווקא ההחלטה אם לשנות או לא לשנות, אני ממש ממליצה לעשות אותה בימים טובים. זאת אומרת, בימים שהלך לך משהו טוב, ואז אתה בא ואת אומר, הלך לי משהו טוב, זה היה יום טוב, הסתדר לי הכל, ועדיין זה לא מספיק, זה הזמן להחליט לעשות משהו אחר. תודה. ולסיום, מה העצה המקצועית הכי טובה שקיבלת? אי פעם? האמת שהייתה העצה שעכשיו אמרתי לך. שעכשיו סיפרתי לכם, כן. נתנה לי את זה מישהי שמנטורית שלי במייקרוסופט. היו הרבה, היו לי המון מנטורים, ובאמת עם, ככה, עם עצות מדהימות, אבל אני חושבת שהמקום הזה שלה להתרכז בטוב, ואז להבין אם הטוב לא מספיק טוב לך, כי תמיד ברע רע לך. אבל כאילו ברגע הזה של אני מצליח ואני משיג ואני זה, אני חושבת שיש בזה המון המון חוכמה. הנה, ראית עד כדי כך שאני... מעבירה את זה הלאה. תודה רבה מורן חביב. בשמחה, ותודה רבה לך בן. ואני כן רוצה להגיד משהו אחד שאני באמת מספרת, אני עושה הרצאות הרבה פעמים לסטודנטיות שהולכות ללמוד מדעי המחשב, ויש להם ואחד הדברים שאני באמת אומרת להם הרבה שם, ואני חושבת שזה בכלל נכון, זה שאנחנו חיים בעולם שהוא מאוד מולטי-דיסציפלינרי, ואני מציעה לכולנו, ודווקא בגלל זה אני נורא מתרגשת מהתוכנית שסיפרת לי עליה, ואני נורא מתרגשת שגם בירושלים יש אותה, כי אני חושבת, יש המון ערך לעומק, אבל בסוף, בשביל שאפשר יהיה לקחת את העומק הזה, ולהבין איפה אפשר לעשות לו אפליקיישן, ואיך אפשר לעשות לו אפליקיישן, ואיך בכלל... אני ממליצה לכולם שיהיה להם עוד משהו, זאת אומרת לפחות אחד, עוד נושא לפחות אחד שהם מבינים בו, שהם טובים בו, אפילו אפשר כמה, כי בסוף זה יוצר איזשהו, החיבור הזה בין הנקודות יוצר המון יצירתיות והמון דברים חדשים, אז מי שרוצה להיות יזם, זה המלצה גורפת שלי, ותהנו מהתואר.